היי לכולם, הגעתם לערוץ הלבד שלי, ערוץ המושלם בכל העולם. היום נערוז את כל הקניות שקנינו בקניון. קודם יש לנו תיק שאני קניתי אותו עם אמא. יש לנו מחזיק מפתחות של לב עם פרווה, ועכשיו אנחנו נראה לכם את המשהו האחר. הנה זה, יש לי בתוך כללית לעיניים חדשה שהיא מסקרה, כי התיק הזה מסקרה. תסתכלו עכשיו נעשה את הבגדים. קניתי את זה, ג'ינס חצאית ככה שמאלפת, ויש לנו גם חולצה של כדורגל חדשה, ויש לנו גם חולצה של הדרדסים הכי יפים בעולם שאתמול ראיתי אותם. ויש לנו גם, וזה מכנס קצר מאלף, קיווי מאלפת. יש לנו כאן, וואו וואו וואו, ראיתם איזה מושלם זה? תסתכלו, זה בשביל הים החוף. וזה עוד אחד קנינו של אחותי, ויש לנו גם עוד בגדים, עוד ועוד ועוד. יש לנו, וואו, תסתכלו איזה חולצה מאלפת, ואיזה עוד חולצה מאלפת. עכשיו יש לנו כאן מהחנות של ניה, שיש שם את כל הנעליים שם הכי יפות, וקנינו נעלי עקב. תסתכלו איך הם יפות, סנדל מהממת. ויש לנו גם את הסנדל השנייה, ויש לנו עוד חנות. תסתכלו איזה נעליים.